שלום רב. יפה מצדכם שקפצתם לביקור. אני גבי, וזהו האבא שלי אהרון, והילד הנחמד הזה, אודי, הבן שלי. שלום. אבא, תגיד, מה סבא שר? השיר הזה הוא בסך הכל גרגר חול אחד במדבר העצום והרחב של שירת היהודים בתימן. והוא יגרור אתכם לכל פינות המדבר הזה לפני שנגיע לשיר של סבא שר. הוא סתם מפחיד אתכם. כשיהודי תימני לוקח ספר שירים לידיו, הוא מתעורר לחיים. השירים נותנים ביטוי לשמחת החיים שלו, ומביעים את דבקותו בקדוש ברוך הוא, ואת געגועיו לארץ ישראל ולגאולה שלמה. תגיד לי, אודי, מתי לדעתך התחילו לכתוב שירים בתימן? לפני 100 שנה? 200? לא יודע. אתה רואה? האמת היא שתשובה מדויקת אין. אבל אין ספק שיהודי תימן כתבו שירים מיום שגלו מארצם. רוב השירים עבדו במשך הדורות, והעתיקים ביותר שיש בידינו הם מן המאה ה-11. זאת אומרת, עוד מלפני הרמב״ם. 900 שנה? חשבון אתה לפחות יודע. יש בידינו כיום כ-3,500 שירים שנכתבו על ידי כ-150 משוררים מתימן. אז למה אני שומע רק על שבזי, שבזי ושבזי? כי הוא היה הגדול מכולם. גם רוב הדיוואנים נקראים על שמו. אבל היו גם לפניו וגם אחריו הרבה משוררים. איך הם ידעו לכתוב שירים? את התבנויות המיוחדות של השירה הם למדו מהפיוטים הרבים שהגיעו במשך הדורות לתימן. בתחילה הגיעו פיוטים של פייטני ארץ ישראל הקדומים. אחר כך הגיעו פיוטים מבבל של ימי הגאונים. ולבסוף הגיעו ספרי שירה ושירים רבים משירת ספרד הגדולה של ימי הביניים. ואיפה כל הפיוטים האלה? בתחילה הם נשמרו בסידורי תפילה, במדור מיוחד הנקרא שירים ותושבחות. באופן כזה נשמרו בתימן פיוטים עתיקים מאוד, כמו למשל פיוטי הסליחות אשר בנבד הרחמים. מה זה נבד הרחמים? נבד הרחמים, פירושו סדר הרחמים. זהו סידור סליחות קדום שנשתמר בסידורי תימן מימי הגאונים בבבל. שם למשל נמצאים פיוטי הרחמנות, הנאמרים עד היום בבית הכנסת התימני. Oh, no.
המורנות, יא אבני, שכחת את המורנות? הנוער הזה... תודה, אבא, לא שכחתי. כן, גם פיוטי המורנות שבסליחות הם עתיקים ביותר, והם כתובים בארמית, שהייתה נהוגה בימי הפיוט בבבל. המורנות מקובלות מאוד על יהודי תימן עד היום. אז כל השירים נכתבו במיוחד בבית הכנסת? הפיוטים הקדומים היו כולם שירי קודש ונועדו לבית הכנסת, ומהם צמחו שאר סוגי השירה, לבתי המשתה, לימי שבת ולימי מועד. המשוררים התימנים הקדומים ביותר הם מן המאה ה-11 בקירוב. הכוונה היא לרבי דניאל פיומי, שהיה דודו של רבי יעקב פיומי, שקיבל את איגרת תימן המפורסמת מהרמב״ם. וכמו כן, משורר בשם סעיד בן מרחב, שמכתביו נמצאו 8 מרנות בסידורי תימן, וכן משוררים נוספים. שמור יחיא דבהרי היה משורר קדמון. שכחת? לא, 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 אבא, לא שכחתי. איך אני יכול לשכוח את רבי יחיא אל-דהרי? הרי הוא למעשה היה המשורר הגדול והחשוב מבין משוררי תימן הקדומים. שכחת, שכחת. רבי יחיא אל-דהרי חי במאה ה-16, והוא ערך מסעות בארצות הים התיכון, ואף הגיע לישראל. את מסעותיו תיאר בסיפורים מפורזים הנקראים מקמות, בספרו ספר המוסר. כשהגיע לצפת, ביקר בבית מדרשו של מחבר השולחן ערוך, רבי יוסף קארו, ואף שמע שיעור מפיו. בשנת שע"ט, 1619, הופיעו בשמי תימן שני כוכבי שביט. האחד שהה במרום 15 יום, והשני 40 יום. והבריות היו אומרים שאלה ככבו שלהם מושיע. בשנה זו, זרח כוכבו של רבי שלם שבזי. על פי חתימותיו הרבות בשיריו, לומדים אנו כי שמו היה שלם, או בערבית סלם. שלם בן יוסף בן אביגד משתה. ועל שם עירו שבז, על שבזי. מה זה משתה? משתה. משתה על שום מעשה שהיה. אחת מאמהות המשפחה ביקשה ללדת בן, אבל ילדה בת, ואז אמרה, משתה. כלומר, מה שרצה השם נתן. ואיך הוא נראה שבזי? כמל אח אלוהים. תראה, אודי, בזמנו של שבזי לא היו מצלמות. היום מנסים לצייר אותו בצורה של רב מכובד. אולי הוא נראה כך, או אולי כך, או אולי כמו בציור הזה. אני הייתי מצייר אותו יותר טוב. ילדי. שבזי חי בתקופה קשה ליהודים. בימי ילדותו משלו הטורקים בתימן, והם התעללו ביהודים ודרשו מהם להמיר את דתם. כשבגר שבזי, הצליחו המוסלמים לגרש את הטורקים מתימן. אבל גם הם, כמו קודמיהם, הטילו גזרות משפילות על היהודים, כמו חטיפת ילדים יתומים לאסלאם. גזרת העטרות. גזרת מה? גזרת העטרות. מה, אתה לא יודע מה זה עטרות? מצנפות. הם הכריחו את היהודים להוריד את המצנפות, העטרות היפות שעל ראשם כדי להשפילם. ואת הגזרה הזאת מזכיר רבי שלם שבזי בשיר "איומה בהר המור". שם הוא אומר
שהגוי השליט מעטל עלי דתי ולכן הסיר אתרתי. ועובר ומתעבר ודתו מכוערי מהטל עלי דתי ובוזה לתורתי והסיר אתרתי. השיר הזה אפשר ללמוד היסטוריה. אתה רואה סבא, הוא מתחיל להבין, הראש נפתח. אתה צודק. השירים הם מקור חשוב ללימוד קורותיהם של אבותינו, כי בתימן רק לעיתים נדירות כתבו ממש ספרי היסטוריה. אך, אך, כמה שרות סבלו אבותינו בתימן, ובימי מוריס אלים השבזי נפלה השרה הגדולה ביותר. סבא מתכוון לגזרה הקשה והאיומה מכולן, גלות מאוזר. מה קרה אז? המוסלמים פסקו שעל היהודים להמיר את דתם או לעזוב את תימן. אחרי השתדלויות ותחנונים, הסכים השליט להחליף את גירושם מתימן בגלות לאזור מאוזר, שהוא שטח נידח, מדברי, חם ויבש, למחוז תהמה, אשר לחוף ים סוף. ואז? ואז נדדו היהודים בשיירות ארוכות ארוכות לעבר מאוזה, כשרבי שלם שבזי בוכה ומקונן על הסבל והאיסורים שנפלו בחלקם. רק רחמי שמיים, רק רחמי שמיים. עם כל הצרות והגזרות, איך הצליח שבזי ללמוד תורה ולכתוב שירים? למרות הצרות והגזרות, רכש שבזי השכלה רחבה בכל ענפי היהדות. הוא היה בקי בתורה ובהלכה, במדרשים, בפילוסופיה, בקבלה, בתורת הכוכבים ואפילו ברפואה. אז הוא בטח היה עשיר, רב, רופא. לא מזה ולא מזה. בתימן לא התפרנסו לא מן התורה ולא מן הרבנות. את פרנסתו מצא שבזי כאורג. כן, כאורג פשוט. ולפעמים אף היה רעב ללחם, והיה נאלץ לחזר על פתחי נדיבים. וכאשר ננעלו גם אלה בפניו, היה מתפלל לפני השם, כי דלתי מרום לא ננעלו. מזל, יש רגעים שאני כבר לא כל כך בטוח שהוא תימני, אבל זה לא חוכמה, כי שירת שבזי כובשת מיד את הלב. יש בה הרבה רגש ועוצמה רוחנית, כולה מלאה רעיונות דתיים וחיסופי גאולה. אגב, שירתו מתאפיינת בהרצה לתלמידי חכמים, כמו חכמי הישיבה בסנעה, שהשתוקק כל כך ללמוד בחברתם, עד שהיה רואה אותם בחלומו. Oh,
כמה שירים הוא כתב? שבזי היה משורר פורה מאוד, ולפי האגדה חיבר 15,000 שירים. כיום נמצאים בידינו כ-800 משיריו, ובמשך הזמן מגלים עוד ועוד. אתה צריך לדעת כי מורי סלימה שבזי היה סדיק וגולו, ושירו כולו נכתבו בקדושו ואהבת השם. ואין פלא שעוד בימי חייו הפך לדמות אהובה ונערצה על כל יהודי תימן. על כולם. מי שהיה חולה או בשרה, היה הולך על גברו ומתפלל, ונענה מיד, מיד. ולא רק היהודים, גם המוסלמים האמינו במשורר הקדוש, והיו עולים להתפלל על קברו. אפילו אתה, גבי, אמא שלך, בזמן שהיא רוצה להולדת, הלכנו להתפלל אצל גבר רבי שלום שבזי, והנה ברוך השם, נולד לנו בן. והבן ההוא זה אני. בשבילנו מורי סלים שבזי עוד חי. צדיקים במותם כראויים חיים. והחשוב מכל, שירתו של הצדיק המופלא נתנה עידוד ונחמה ליהודים הסובלים בתימן. וכאשר זכינו לעלות לארץ, עלינו ושירת השבזי בפינו. ראיתם פעם תימנים שרים בציור עם שיקופיות? לא, נכון? אתם יודעים למה? למה יש דיוואן. הדיוואן הוא ספר השירים שלנו. אז במקום שיקופיות, מחזיקים דיוואן ביד ושרים. בעצם, למה קוראים לדיוואן דיוואן? למה ארוך וצר? שיריהם של יהודי תימן מכונסים בספר מיוחד הנקרא הדיוואן. ולמה ארוך כזה? כל הדיוואנים ארוכים? כן, כולם ארוכים, או כמעט כולם. ולמה? כי כשהולכים להתארח אצל מישהו בשבתות או בחגים, מכניסים אותו לכיס, וזהו. כמו ספר כיס. זה גם בגלל שהשירים נכתבים לאורך העמוד. נכון. אגב, כל אחד כתב לתוך הדיוואן שלו מה שהוא רצה. כך שהדיוואנים שונים זה מזה. אבל בכל הדיוואנים יש שירים לחתונות, לחגים, לבר מצווה וגם לברית מילה. יושב בחסד. כשמתחילים לשיר, מתחילים תמיד מסוג השירים הנקראים נשיד. אתה רואה? זה שיר נשיד. יש לו תמיד חרוז אחד מההתחלה עד הסוף. והנעימה שלו תמיד שלווה, רגועה, ואפילו עצובה. זהו שיר תפילה לפני השם. שירי הנשיד לא נועדו לריקוד. שרו אותם בשבתות ובחגים, שבהם אסור לרקוד. ובימים שבהם מותר לרקוד, כמו בחתונות, שימש הנשיד כשיר פתיחה בלבד, לפני השירות שבהם רקדו. זה מה הם רוקדים? כי עכשיו זה כבר שירה, לא נשיד. אתה סתם אומר. למה סתם? בוא תראה. בסוג הנקרא שירה, השורות כתובות בצורה אחרת. זאת שירה. שורות ארוכות ושורות קצרות. ארוכות וקצרות. וכך עד הסוף. בשורות הקצרות הקצב מתגבר ועימו הריקוד. אתה זוכר שאסתר, הבת של שושנה, התחתנה? איך נזכור? הוא היה בן שנתיים אולי.
מה פתאום אתה שואל על אסתר? כי גם אצל אסתר בחתונה היה טקס הזפה. איזה טקס? הזפה. זה כשהגברים מלווים את החתן לבית הקלה, או הנשים מלוות את הקלה לבית החתן. אך, אך, גם לסיון וגם למשה וגם לשלמה, האחים שלך, עשינו זפה כשהתחתנו. ורק אתה לא רצית. או, באמת, מה אתה מדבר, אבא? אם היו עושים לי זפה, הייתי צריך ללכת ברגל מראש העין עד ירושלים. למה לא? אתה רואה, אודי? יש שירים מיוחדים בשביל הזפה, והקצב שלהם כמו הצעדים של המלווים. מדוד ואיתי. אז מה? גם היום מנגנים את מרש החתונה כשהחתן כלה נכנסים לאולם. כן, אבל איפה החתונות של היום ואיפה החתונות שהיו בתימן? שם לא היו לא אולמות ולא תזמורת, אבל השמחה, אודי, השמחה עד לב השמיים. אז למה אתה לא רצית זפה? לא. עכשיו גם אתה מתחיל. רגע, רגע, אין פה בכלל כלה, ואיפה אנשים? בתימן, אנשים לך, והג'בורים לך. ודאי, צניעות גמורה. אך, אך, ואיזה הוד ואיזה הדר היה לחתונה. ממש, ימות המשיח. בסיום השירה חותמים בשיר הלל. מה זה הלל? אלה הם שירי ברכה קצרים המתחילים ומסתיימים במילה והללויה. והללויה בעולם בית הזה יבורכהו אל... אני חושב שרק אצל התימנים יש הללות. ברור... זה בסדר, בסדר. תישארו. אני רק מפצח כמה בוטנים וגרעינים להזדהות. אתם מבינים? זוהי מסיבת הג'אלה. בשבתות ובחגים אין מתחילים מיד בסעודה. אלא מגישים תחילה מיני תקרובת שונים, מברכים עליהם, תואמים מעט, ואחר כך המורי, שהוא הרב, מתחיל בשירה, ויחד עם מוש אר הרבנים והזקנים. שמעת ולווי בתימן היו נימוסי אכילה, נימוסי דיבור ונימוסי שירה. למשל, תמיד המכובדים מובילים את השירה. בעולם מתחילים בשיר לשיט, שהוא תפילה לפני הקודש ברוך הוא. וכמו שאתה רואה, רב אחד שר, והרב השני עונה לו. בשבת אין רוקדים ואין מוחאים כפיים, רק שרים שירי נשיד שלווים ורגועים כדי לענג את השבת, או שירי תפילה והשתפכות הנפש. אבל בחתונות או במוצאי שבת שרים שירים עם קצב ותנועה, כמו בשיר לנר ולבשומים. המנגינות האלה עתיקות ומיוחדות במינן. קשה להוכיח, אבל ייתכן שעברו במסורת עוד מזמן בית המקדש.
ובכל דבר יש נעימה אחרת. מה זאת אומרת לכל דבר? לתורה נעימה משלה, לקריאת ההפטרה נעימה משלה, לתרגום אונקלוס נעימה שונה. לתפילות יש נעימות רבות ומגוונות, וכך גם לשירות. גם הריקוד יפה, דמה קצת לדבקה. אתה בטוח שזה הבן שלך? איזה דיפורים אלה? ריקודי הערבים שונים לכנרי מריקודי היהודים. הערבים היו רוגלים ריקודי מלחמה, סוערים מלווים בנפנופי חרבות. לא כן אצל היהודים שהיו רוגלים ביישוב הדעת ובמתינות. אני רואה. אתה לא רואה כלום. היהודי ניכר בכל הליכותיו ותנועותיו, למראהו החיסוני בהתנהגותו ובשירותו. אבא, אתה יודע שהשירים האלה מזכירים לי קצת את השירים של אבן גבירול שלמדנו היום בבית הספר? נכון, ואתה יודע למה? כי במבנה של השיר ובמשקל הלכו משוררי תימן בעקבות משוררי ספרד שמלפני כאלף שנה. הפתעה. מה זה? הם שרים בערבית. לך יש בעיה קטנה עם המורה לאנגלית. למשוררי תימן לא היו בעיות של שפה בכלל. הם כתבו את שיריהם בלי בעיות בשלוש לשונות. עברית, ערבית וארמית. בלי בית ספר ובלי תעודות. היום אפילו את השירים בעברית אני לא מצליח להבין. כי אלה לא שירים מודרניים, שהמשורר כותב איך שמתחשק לו, בלי שום כללים. כאן השירה כתובה בדיוק כמו בשירת ספרד של ימי הביניים. בתים, דלתות וסוגרים. הנה, בוא נעיין רגע בשיר אהבת הדסה של שבזי. אהבת הדסה על לבב היא נקשרה, ואני בתוך גולה פעמי צוללים. זה נקרא בית, והבית נחלק לשני חלקים. אהבת הדסה על לבב היא נקשרה, זאת הדלת, ואני בתוך גולה פעמי צוללים, זה הסוגר. זה שיר זה, זה שיקון שלם. יש פה 12 בתים. נכון, 12 בתים, אז מה? דבר אחד בטוח, שהמשורר שכתב את השיר הזה לא חשב שזה שיקון צמרת, אחרת הוא היה חותם את השם שלו. תתפלא, הוא חתם. איפה חתם? אני לא רואה כאן שום חתימה. כי אתה לא יודע לקרוא סינית. סינית? כן, מלמעלה למטה. תסתכל, אם תחבר את האותיות הראשונות בראשי הבתים, תמצא את שם המשורר. על שבזי משתה. זה של שבזי! נכון, נכון, ואת זה מצאנו על ידי הקרוס תיכון. הקרוס תיכון? זה ביוונית. תחליט, סינית או יוונית? זה נראה כמו סינית, אבל זה יוונית. המילה אקרוסטיכון היא ביוונית, והכוונה לחתימת המשורר בראשי הבתים הנקראת אקרוסטיכון. ועכשיו, אודי, בוא נראה מה למדת בבית הספר. מה אתה רואה בשיר הזה? אתה עושה ממני צחוק, חרוזים, חרוזים. יפה, שמעת סבא? יפה מאוד, חרוז מההתחלה עד הסוף. רואים. אבל איך קוראים לחרוז כזה? לחרוז הוא מתחילת השיר ועד סופו. איך? חרוז מבריח. מלשון להבריח, כמו בריח. בקיצור, חרוז שהוא הרב בריח. ומה הסימנים האלה? הקוד של המפתח? אל תצחק. אתה לא כל כך רחוק. אלה הם הסימנים של המשקל. איזה משקל? משקל של השיר. השירים שגולים כמו במות זניים. רגע, רגע, מה שקולים? איזה משקל? המשקל עוזר לקצב של השיר. הוא מסמן איפה הדיבור מתרומם ואיפה הוא שוקע ונעצר. המשקל קובע את המנגינה הפנימית של השיר ונותן לו קצב אחיד. הבנתי, הבנתי. סיבך אותי לגמרי. אבא, תגיד, אנחנו נגיע בסוף לשיר שסבא שר? איומה המשי? אנחנו נגיע לשיר הזה? הגענו. אמרתי לכם? 40 שנה במדבר לפחות. הגענו, אמרתי לך. הגענו? כן. יופי. אז מה זה איומה המשלי? המשי, בלי שום למד. איומה המשי. הנה, השבזי מבקש מהשכינה, המכונה איומה, שתמשה, תמשוך ותציל את דגלי המוני, שהם שבטי ישראל. ממצולה, שהיא הגלות. לדודך ביקשי, שהשכינה תבקש מהקדוש ברוך הוא, שיקים את סוכת דוד הנופלת, ויבנה את בית המקדש במהרה בימינו אמן. אמן. השירים האלה היו בהם משום
זירוז לדור, קריאת שמיים, שלא ישכחו את ציון, שלא ישכחו שיבה לארץ ישראל, שלא יפזלו בשמחה יותר מדי, יישארו קצת מאוזרים בחזרה, שלא תהיה שמחה מופרזת, עד כדי חילול השם. השירה בימינו, בארץ ישראל, אם הקהל יתחיל ללמוד, להבין את המילים, לשמוע את המילים, להשתמש בלחן רק כמשיכה בלבד, השירה תאמר לו הרבה, תרומם את רוחו, תרומם את נפשו, תרומם את ערך הישיבה, ערך המסיבה, ערך השירה. אבל כשהמילים הם העיקר, התוכן הוא העיקר, התוכן ילווה אותם לא רק ימים לאחר שמיעת השירה, אלא גם לעולמים ישפיע עליהם.